ערב ראש השנה זה יום שמאוד מאוד מסוגל להרבה דברים רוחניים מאוד מאוד עוצמתיים, זאת אומרת שזו ההכנה האחרונה לקראת הדין של ראש השנה. כמובן שאנחנו מכינים את עצמנו בתפילות, בתשובה, בערב ראש השנה. אחד העצות והדרכים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו להמתיק את הדין מעל עצמנו, זה הפדיון נפש. הפדיון נפש מועיל מאוד להמתיק את הדין, כי כשאדם נותן ממון, הוא נותן מנפשו. זה נקרא מסירות נפש, הוא מוסר את נפשו, כי הממון זה חלק מנפש האדם. בעזרת השם אנחנו מתכוונים לעשות פדיון נפש על הציון של רבנו, בעזרת השם באמירת התיקון הכללי ותפילות, וכל מי שמעוניין שנעשה עבורו את הפדיון נפש מוזמן להתקשר עם העמותה שלנו, ואנחנו בעזרת השם נשתדל כמה שיותר לפעול בערב ראש השנה על הציון של רבנו, ובעזרת השם שיהיה לכל עם ישראל שנה של רחמים, של חסדים גלויים, של התגלות משיח צדקנו והמתקת כל הדינים. קצת נגיד כמה נקודות שקשורות לעניין של ראש השנה. ראש השנה, עיקר העבודה של ראש השנה זה לא תשובה. חודש אלול זה תשובה. אחרי ראש השנה מיד זה תשובה, 10 ימי תשובה. אבל העבודה של ראש השנה זה עבודה שכתוב הרבה בספרי המוסר, ספרי החסידות, ולעשה המקור זה גם בזוהר הקדוש, שהזוהר אומר לא לעשות וידוי בראש השנה, שמה שזה אפילו יעורר כתרוג על האדם. אז אם כך, מה העבודה שלנו? מה כן העבודה שלנו בראש השנה? העבודה בראש השנה זה נקרא מלכויות, להמליך את הקדוש ברוך הוא. לכן גם נשים לב שאין תפילה של וידוי בראש השנה. יום כיפורים זה כולו וידוי. לפני, אחרי, סליחות, וידויים, אבל לא בראש השנה. אבל לעומת זה, אנחנו רואים שהתפילות של ראש השנה מאוד הולכים על המהלך שנקרא, בכללות הוא נקרא מלכויות. מה זה מלכויות? כפשוטו, מלוך על כל העולם בכבודיך, וינשא על כל הארץ בעיקריך. אנחנו מבקשים ורוצים להמליך את להמליך את הקדוש ברוך הוא. השאלה, כשאנחנו אומרים להמליך את הקדוש ברוך הוא, מה הכוונה ובמה אנחנו צריכים להתבונן? מה זה המשמעות הזאת להמליך את הקדוש ברוך הוא? אז יש, כמובן שזה כמו כל דבר ברוחניות, זה בחינת סולם מוצב ארצה וראשו בשמיים. יש בזה הרבה בחינות והרבה מדרגות בנקודה הזאת של להמליך. דבר ראשון, שכל העולם כולו, אנחנו לא מבקשים, ודאי שאנחנו בעיקר מבקשים על עם ישראל, ודאי, אבל אנחנו רואים שגם בתפילות, וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו, אז, ויאמר כל אשר נשמה ואפו, השם אלוקי ישראל מלך ומלכותו וכל משלה. זה מהתפילות של ראש השנה. אנחנו מבקשים על כל העולם, כל הבריאה, להכיר במלכות הקדוש ברוך הוא. אז קודם כל, אנחנו מבקשים שכל העולם יאמין בקדוש ברוך הוא. ידע, יש בורא לעולם, יש מנהיג לעולם. זה בחינה יסודית מאוד וכללית מאוד במושג של להמליך. ועכשיו, בתקופה הזאת, מאוד להתחזק בנקודה של לבקש הרבה על עם ישראל. אז זה עוד לפני ראש השנה, בפרט בראש השנה, לבקש על עם ישראל וללמד זכות. שגם שאנשים, רובה דרובה, גם שעושים טעויות, גם שמתנהגים שלא כסדר, זה אם לא ב-100%, ב-99% זה שגגה, אונס, טירוף הדעת, לא, רואים, אנשים היום לא, בכלל לא יודעים איפה, מימינם ומשמאלם. אז מי שיודע ומאמין בקדוש ברוך הוא, זה כמעט חיוב עכשיו להתפלל על כלל עם ישראל, שכולם יזכו להתעורר. הייתי איזה יסוד גדול בהלכותי הלכות, רבי נתן כותב, הוא מביא את זה בעניין של, הוא מקשר את זה לעניין של מרים, ותדבר עם מרים, אודות האישה הקושית אשר לקח משה. אז ידוע, הייתה מצורעת 7 ימים מחוץ למחנה, על האבון לשון הרע שהיא דיברה על משה. שם, בהלכותי הלכות, זה הלכות ברכת הפירות, הלכה ג', אז רבי נתן כותב, שרואים מכל הספרים, מהסיפור של מרים, מכל הספרים, כמה חמור לשון הרע. הוא שואל, מה החומרה הגדולה בלשון הרע? אז יש את זה בשתי בחינות. אדם שמדבר לשון הרע, קודם כל הוא מקלקל את נפשו. קודם כל זה קלקול לאדם. אבל אומר רבי נתן, יסוד מאוד גדול. הוא אומר, איך שהאדם מסתכל על הזולת, על השני,
זה פועל, אם הוא מסתכל עליו טוב, זה פועל עליו לטובה. אם הוא מסתכל עליו לרע, זה פועל עליו לרע. והוא אומר, על ידי לשון הרע, והסתכלות של, שלילית על בן אדם, אפשר להפיל אותו. והרב נתן אומר שם יסוד מאוד גדול. הוא אומר, הרי הידוע, המלחמה בעולם שלנו זה בין הנשמה האלוקית, בין הנפש הבהמית. זה האדם בעולם הזה כל הזמן נמצא במלחמה הזאת, בהתמודדות. מצד הנשמה האלוקית, אנחנו רוצים את הטוב, רוצים את האמת, רוצים להתקרב לקדוש ברוך הוא. מצד הנפש הבהמית, רוצים את העולם הזה. תמיד אנחנו במלחמה הזאת. אז רבי נתן מחדש שם החידוש עמוק מאוד ונפלא מאוד. אומר רבי נתן, כשאתה מסתכל בעין טובה על יהודי, ואתה מלמד עליו זכות, וגם אני צריך לחשוב איך ללמד עליו זכות. לא להגיד ש... למשל, גניבה, להגיד שאתה גונב זה לא נורא. לא, זה נורא. לגנוב זה נורא. אבל זה שהוא הגיע למצב כזה שהוא גונב, תראה, מי יודע איפה הוא גדל, מי יודע איזה ניסיונות יש לו בחיים. זה נקרא לימוד זכות אמיתי. כי אנחנו לא מלמדים זכות על מעשה שלילי. מעשה שלילי אי אפשר ללמד עליו זכות. אנחנו מלמדים על אותו אדם שהגיע למצב הזה, מלמדים עליו זכות שהוא לא כל כך חשב שהוא הגיע לשם. ומי יודע, מי יודע משמיים, מה שורש לשמתו, מה הגלגולים שלו, מה התיקונים שלו. אז רבי נתן אומר, וזה יסוד עצום, אומר שאתה מסתכל בעין טובה על השני, אתה מעורר את הנשמה האלוקית שבתוכו. שאתה מסתכל עליו בהקפדות, בשנאה, בקנאה, בפרט בפרט שמדבר עליו דבר לא טוב, אתה מעורר את היצר רע שבתוכו. אתה מעצים את הנפש הבהמית שלו. זה ממש מבין איזה אחריות, איזה אחריות יש לנו בהסתכלות על השני. עכשיו, הכל, אתמול שאלו אותי, אתמול, שלשום, שאלו אותי, אם אני יודע אם משיח צריך לבוא. אז אמרתי, תראו, אני אגיד לכם את האמת. אני מאוד רוצה שיהיה לי רוח הקודש, עוד לא זכיתי. לא, אני לא מתייאש, אבל לא זכיתי רוח הקודש, גם לא קיבלתי פתקה משמיים שכתוב מתי יבוא משיח, ומי זה בדיוק המשיח ואיך זה. לא, אני לא יודע. לא, באמת אני לא יודע. אבל מה, אבל הגמרא, בהלכות אבדה, ומציעה, אז הגמרא שם דנה בסימנים, נכון? הרי מחזירים אבדה, הבעל העבדה בא ונותן סימנים. אז הגמרא הראשונים שואלים שם, הסימנים האלה, מי אמר שמותר לסמוך על סימנים? מה המקור של זה? זה מהתורה או מדי רבנן? סימנים, אדם בא ואומר סימנים. אז יש בזה שקלא וטריא וסוגיה גדולה, הנקודה הזאת של הסימנים. המסקנה לכול עלמא, סימנים מובהקים זה מהתורה. זה המסקנה של להלכה, סימנים מובהקים זה ודאי מהתורה. לגבי לא מובהקים. אמרתי להם, תראו, אנחנו רואים בארץ מה שקורה. יש פה סימנים מובהקים. כל המאורעות עכשיו שקורים, אז אנחנו יכולים להגיד, לא יודעים כלום, אבל סימנים מובהקים יש. סימנים מובהקים שאנחנו בתוך תהליך עצום, ולמעשה, בתוך התהליך הזה, העיקר שהכל תלוי בו, זה כל יהודי שמתעורר בתשובה. צריך לדעת, היום בשמיים מחפשים לכל נשמה יהודית שמתעוררת, וזה, כי כשיש מלחמה למטה, יש מלחמה למעלה. רב חזקאל לוינשטיין, המשגיח של פונוביץ, זכר צדיק לברכה, הוא אמר, כשיש מלחמה למטה, זה השלכה של מלחמה למעלה. עכשיו, בסדר, פה אנחנו יודעים מה זה מלחמה. הנה, פוצצים, מכשירי קשר, טכנולוגיה, טילים, בסדר, אז אנחנו יודעים מה זה מלחמה למטה. אבל מה זה מלחמה למעלה? מה, המלאכים יורים אחד על השני? מה זה מלחמה למעלה? כשהמלחמה למעלה משתלשלת, מה קורה שם למעלה? עכשיו, כל מה שקורה למטה זה השתלשלות מלמעלה. זה פועל יוצא ישיר ממה ש... המלחמה למעלה, זה כתוב הרבה בספרים, בזוהר, הרבה מקורות יש לזה. המלחמה למעלה זה על הזכויות ועל החובות של עם ישראל. זה המלחמה למעלה. יש את המלאכים שמקטרגים על עם ישראל, ויש את המסנגרים על עם ישראל. עכשיו, הצדיקים עומדים בתפילות אינסופיות בשמיים. הצדיקים יודעים מה שקורה, והם מתפללים בשמיים, בגן עדן יש סדרי תפילות, זה מציאות שלמה, זה לא משהו מופשט מאוד, אנחנו לא מבינים אותו, לא מכירים את זה, למרות שהיינו שם, עברנו שם באיזשהו שלב, ואנחנו לא זוכרים את זה כרגע. אבל המלחמה למעלה זה על לפי הזכויות של עם ישראל. ככל שיש יותר זכויות לעם ישראל, שם מנצחים, כי המלחמה שם למעלה זה לפני בית דין.
זה ממש מתווכחים בבית דין, ראויים או לא, לא ראויים. עכשיו, פה בנקודה הזאת, אחד הדברים, כל ישראל ערבים זה לזה, מצד הערבות, הערבות, אמרנו, הזכרנו את זה כמה פעמים, זה ממש הנשמות מעורבבות מאוד מאוד זו עם זו, אנחנו לא יודעים עד כמה, עד כמה אנחנו מעורבבים אחד עם השני. כל פעולה שיהודי עושה, לטוב או לא מוטב, משפיעה עכשיו, הוא לא יודע בכלל על כמה. היה סיפור, אני זוכר, לפני די הרבה שנים, 30 שנה, אפילו יותר, היה איזה ספר בתל אביב, או באזור תל אביב, שהוא עבר מוות קליני. אני גם לא זוכר בדיוק, זה היה סיפור מאוד מאוד ידוע אז, הוא מאוד דיבר על זה, הוא עבר מוות קליני. הוא היה בבית דין של מעלה, נתנו לו, ברוך השם, נתנו לו חיים. חזר בתשובה כמובן. הוא אומר, אחד הדברים שהוא סיפר, הוא לא היה צדיק, לפני שזה קרה לו, הוא לא היה מהצדיקי הדור. ואז הוא סיפר שהוא ראה שכשהוא עשה עבירות, איך העבירות שלו פעלו וכמה נשמות נפגעו מזה, או שנפגעו כפשוטו, או שירדו רוחנית. אבל מה הוא ראה? כמה זה משפיע. כמה זה משפיע. עכשיו, אם עבירות של אדם, שבקושי אדם מימינו ומשמאלו, בפשוט גם היה תינוק שנשבע, כל כך השפיעו, מידה טובה מרובה פי 500. אז מה זה התחזקות של אדם יהודי? מה פועל כל זה, כל תיקון הכללי, כל תפילה, כל תשובה, כל חרטה, לימוד תורה, מה הוא פועל? הנקודה הזאת, עכשיו, בתקופה הזאת, אנחנו צריכים מאוד להסתכל בקשר ובחיבור של כולנו, של כל נשמות ישראל, זה ממש גוף אחד, נשמה אחת, למעלה זה הכל, זה הכל אחדות מופלאה מאוד, ולבקש מאוד מאוד על עם ישראל. מאוד, בפרט בראש השנה, בנקודת המלכות של השם, כי אנחנו עכשיו ממליכים את הקדוש ברוך הוא בראש השנה. אז הנקודה הראשונה של המלכות זה להתחזק גם מעכשיו, אבל בפרט בראש השנה, אני מבקש מהקדוש ברוך הוא, תתגלה ברחמים ובחסדים על כל נשמות ישראל, שכל יהודי יכיר אותך. עכשיו, אבל לפעמים אנחנו אומרים, תראה כמה הם רחוקים, כמה הם רחוקים. כל הדור הוא רחוק היה, בכאלה התרחקויות כל הדור היה, מאיפה חזרו בתשובה, מהמקומות הכי משוגעים בעולם חזרו בתשובה, אז אפשר להזיר את כולם בתשובה, מה הבעיה? זאת אומרת, אמרתי למישהו, אם אתה ואני חזרנו בתשובה, אז כבר אין מישהו אחד שלא יכול לחזור בתשובה. ובאמת לראות את הנקודה הזאת, לראות שזה באמת הכל ניסים. אז זה נקודה אחת. נקודה נוספת, כתוב במדרש כתוב כך, שבשעה שהשטן, הסמך מהם, שומע את התקיעת שופר, הוא נבעל. הוא מפחד מאוד, והוא אומר, הגאולה באה. עכשיו, שואלים, הרי מה? שנה שעברה נבעלת? אתה ראית שלא באה הגאולה. עכשיו, זה לא פעם אחת קרה. זה כבר קרה הרבה פעמים. למה כל שנה אתה נבעל מחדש, אתה שומע את השופר שעכשיו בגאולה. מה הבהלה הזאת של הסמך מן שהוא נבעל ששומע את כל שופר? אז בוודאי יש על זה הרבה תירוצים על השאלה הזאת, אבל ראיתי שכמה מביאים את היסוד הזה. הרב דסה מביא את זה בשם, שכחתי, בשם אחד מגדולי ישראל בדורות האחרונים. מביא את זה במכתב מיליהו כרך ב', אבל ראיתי שעוד כמה כותבים את זה. השופר, בהמשך קצת נראה, הוא מוליד את כל השנה הבאה. כל ההולדה של השנה הבאה זה בזמן תקיעת השופר. וההכנה שלנו לפני תקיעת השופר, יש כמה הכנות. איך אנחנו מכינים את עצמנו לקראת ההולדה הזאת? אחד ההכנות, אולי אפילו היסודית ביותר, זה שאנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אתה עכשיו יושב לדון את העולם. כי בפשטות, מידת הדין מתחילה מתקיעות השופר. אומרים, יש לפעמים גם לפני, אבל העיקר זה שמידת הדין, שהקדוש ברוך הוא דן את העולם, זה בזמן תקיעות השופר. עכשיו אתה יושב לדון את העולם. אתה דן את העולם, אתה דן את עם ישראל, אתה דן אותן, את כל אחד מאיתנו באופן פרטי. לכוון בזה, להגיד לבורא עולם, או במחשבה, מה שאתה דן אותי, אני מקבל באהבה ובשמחה. אני מקבל את הדין שלך באהבה ובשמחה. למה? למה? למה שאני אקבל את זה בעבר בשמחה? מה הסיבה? אז זה ראיתי בספר שנקרא שם משמואל, אחד מתלמידי תלמידי הבעל שם טוב, לא תלמיד ראשון, אבל הוא כותב, ספר נפלא מאוד בחסידות, אז הוא כותב שם ש,
כשאנחנו מקבלים באהבה את הדין של הקדוש ברוך הוא, בגלל שאנחנו מבינים שכל מה שהוא דן אותנו וגם כל מה שהוא גוזר עלינו זה רק לטובתנו, כי הוא רוצה, הקדוש ברוך הוא, מה התכלית בעצם, מה הוא רוצה? הוא רוצה להחזיר כל אחד מאיתנו לגן עדן. הוא רוצה, הקדוש ברוך הוא רוצה שכל יהודי יחזור לגן עדן. כל הסיפור שלנו בעצם בעולם הזה זה נקרא סיפור של גירוש. גירשו אותנו מגן עדן, בגלל, נכון, בגלל החטא, בגלל החטאים, זה התחיל, הכל מחטא אדם הראשון, שם התחיל הגירוש, זה שורש הגירוש. אבל למעשה, בפנימיות של הנשמה שלנו, אנחנו יודעים, מצד הנשמה הפנימית שבתוכנו, אנחנו יודעים את האמת. אנחנו יודעים שכל העולם הזה זה הבל הבלים. מה יש בעולם הזה, זה גם שאדם לוקח קצת מהנאות העולם הזה, מצד הנשמה הפנימית זה רק בשביל להעביר את הזמן, שהוא לא ישתגע לפעמים. אז אדם זה, שהוא לא יתפס על קירות, אז הוא אוכל איזה עוגה טעימה, רק בשביל... אבל נשמה יהודית זה חלק אלוק הממל, היא יודעת את האמת. מצד הפנימיות של הנשמה היא יודעת את האמת. והאמת היא שכל הנקודה שלנו זה ההשתוקקות, הכיסופים של כל יהודי, זה לחזור לגן עדן. זה מה שאנחנו רוצים. למה? גן עדן זה המציאות כל כך שלמה, כל כך טובה, זה טוב אין סופי, זה לא טוב שנגמר. פה אדם, זה כל טוב נגמר, כל טוב שוקע וכן הלאה. כאלה, אבל שמה זה מציאות, כתוב ברמח"ל ועוד כותבים, שהאוויר של גן עדן יש אוויר, בגן עדן יש אוויר. זה, נכון, לא ממין האוויר של העולם הזה, אבל יש שם האוויר. שברגע שאדם נושם את האוויר של גן עדן, הוא כבר באושר אינסופי. זאת אומרת, רק מנשימה של האוויר בגן עדן, אז זה פי אינסוף מכל תענוגי העולם הזה. עכשיו, אנחנו לא, מצד הפנימיות, האדם היהודי יודע את כל האמת הזאת. אנחנו יודעים את כל האמת הזאת. עכשיו, מה אנחנו רוצים? מה השתוקקות הפנימית? לחזור לשם. שמה נבראנו, שמה המקום האמיתי שלנו, ואנחנו רוצים לחזור לשם. רק אנחנו רואים שהיצר רע בכל הכוחות שלו נלחם בכל הכלים. היום טכנולוגיה מתקדמת יש, באמת עכשיו פוצצו פלאפונים, אני לא יודע מה בדיוק הם פוצצו, אבל ביפרים. עכשיו, באמת, שבאמת בכל פלאפון באמת יש איזה פצצות, בכל המדיה, זה הכל פצצות, זה הכל באמת מלחמות רוחניות, להרחיק את האדם, כל המציאות הזאת. אז הרב דסלר הוא מביא בספר מכתב מליהו, והשם ישמואל, ועוד ראיתי, שמביאים, שלמה אנחנו מקבלים את הדין באהבה? תגזור עלינו מה שתגזור עלינו, כי כל מה שאתה גוזר עלינו, זה פשוט, זה לסלול לנו דרך איך אנחנו חוזרים לגן עדן. זה היסוד לקבל באהבה. אם אדם עכשיו, אומרים לו, תשמע, אתה תפסיד 5 שקל, אבל אתה תרוויח אחר כך חיים הכי מופלאים. מי לא יסכים לזה? כל הדינים של העולם הזה ביחס למה שהאדם מקבל, זה לא כמו שלשלם 5 שקל על התענוגים הכי גדולים בעולם הזה. זה לא אותו ערך. זה עוד הרבה הרבה יותר... שמעתי באחד הצדיקים שאמר לי פעם, הוא אמר שאדם, אחרי 120 שנה, אדם יגיע למעלה, מי שחוזר בתשובה, ברוך השם, אז הוא אומר, יהיה לו פליאה אחת. אתם יודעים איזה פליאה, על מה הוא יתפלא? איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא נותן לי כזה שכר על כל כך מעט שעשיתי בעולם הזה? זה יהיה פליאה. הוא אמר, הנשמות מגיעות למעלה ורואים, מי שזוכה, הוא אמר לי, זה... אדם לא יבין, איך יכול להיות? מה עשיתי? לא עשיתי כלום. בסך הכל עברתי פה כאיזה... זה גם נראה, שם למעלה רואים שזו תקופה קצרה, כל הזה. ואז אדם יתפלא, כזה טוב אתה נותן לי על כזה, על כל כך מעט, והתשובה תהיה כן. ואדם לא יבין את זה. הוא לא יבין למה הוא קבל כל כך הרבה טוב על כל כך מעט שהוא עושה. רק פה יש שכחה. עכשיו, הקבלה שאדם מקבל, את הדין של הקדוש ברוך הוא, והרב דסר, השם שמואל ועוד, אומרים שזה הכוונה הראשונה שאדם צריך לכוון בתקיעת השופר. שהוא מקבל את הדין של הקדוש ברוך הוא באהבה, מה שהוא יעשה, והיסוד של האהבה, מה היסוד שאני מקבל את זה באהבה? כי אתה רק מרפא אותי, אתה רק לוקח אותי עכשיו לגן עדן. אתה בעצם מביא אותי, אתה מחזיר אותי לגן עדן. אז בטח שאני מקבל את זה באהבה. אם אתה מחזיר אותי לגן עדן, ודאי שאני מקבל את זה באהבה.
זה, אז הרב דסלר ועוד הם מביאים, וזה דבר נפלא. זה החרדות שיש לסמכמם. שאנחנו מקבלים באהבה את הדין של הקדוש ברוך הוא, זה מה שיוצר אצלו חרדות. עכשיו, בגלל זה הוא מכניס את כל עם ישראל לחרדות. זה מה שעכשיו בגלל החרדות שלו. עכשיו, השאלה היא, למה הסמכמם כל כך נבעל מזה שאנחנו מקבלים באהבה את הדין של הקדוש ברוך הוא? כי זה גורם לו את הצער הכי גדול. זאת אומרת, זה המצוקה הכי גדולה שיש לו, זה שאנחנו מקבלים את הדין באהבה. למה? מה? למה, אם אנחנו עושים מצוות, אנחנו לומדים תורה, לא כתוב שזה עושה לו כאלה חרדות. זה מחריד אותו, שאנחנו מקבלים באהבה. זאת אומרת, מה שחז"ל אומרים, שהסמ"ם נבהל ונחרד, שהוא שומע את קול השופר, זה לפי, אמרנו, לפי כל המפרשים, הם מסבירים, הוא לא נבהל מקול השופר, הוא נבהל מזה שאנחנו מקבלים באהבה את הדין של הקדוש ברוך הוא. זה הגורם לו לבעלה. ואז הוא חושב שכבר הגיע הזמן של תקיעת שופר של משיח. עכשיו פה השאלה, מדוע הסמ"ם, למה דווקא הדבר הזה גורם לו חרדה? אבל ברוך השם, תראה, נפתחים ישיבות, כוללים, מתחזקים, חוזרים בתשובה, מתקרבים לצדיק, מתפללים, מתבודדים. על זה לא כתוב שזה עושה לו חרדות. מן הסתם זה מצער אותו. הוא לא בטוח, אבל בכל אופן זה, הוא צריך להתמודד עם זה. אבל לא כתוב באיזשהו מקום שזה עושה לו חרדות. זה שאדם מקבל באהבה את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, זה מחריד אותו. וזה, מזה הוא נבהל. לכאורה, למה? למה דווקא מהנקודה הזאת הוא נבהל? אז ראיתי, השם ישמואל כותב יסוד עצום בנקודה הזאת. הוא אומר, כל הפנימיות של העבודה של היצר הרע, הוא מפתה, הוא מסית, הוא מתה, הוא מבלבל. אבל מה הכוונה? יש לו כוונה פנימית. גם שאדם עושה הרבה פעולות לפעמים, הוא עושה הרבה פעולות בשביל מטרה אחת, מתכלית אחת, מרצון אחד או מנקודה אחת. אומר, הוא יש שם דבר נפלא, הוא אומר, כל מה שהוא רוצה זה על ידי התאוות, העבירות, הכל. הוא רוצה לסכסך בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. וסכסוך בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, זאת אומרת שאנחנו נכעס עליו, הוא יכעס עלינו, נרגיש שהוא שונא אותנו, אז אנחנו ממילא גם נשנא אותו. הוא אומר, כל הכוח שלו זה רק מתחיל, זה היסוד של כל הכוח של היצר הרע, שהוא מכניס, הוא מסכסך בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. מה זה הסכסוך הזה? הסכסוך הזה, עכשיו יש לו הרבה דרכים, או שככה, או שהוא מצליח להכניס לבן אדם את ההרגשה, בורא עולם, התייאש ממך לגמרי, לא סובל אותך, תראה איך אתה מתנהג, תראה, מישהו אמר לי זה פעם, לפני שנים, אמר לי שיום אחד היצר הרע בא אליו בהתבודדות ואמר לו, תגיד, אתה לא היית לא סובל אחד כמוך? אז הוא אומר, תשמע, אני באמת, אם היה לי חבר כזה בחדר, אני באמת לא הייתי סובל אותו. אז הוא בא אליו, אתה יודע, הקדוש ברוך הוא צודק, הוא לא סובל אותך. הנקודה, הוא מסכסך בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. הסכסוך הזה, זה בעצם ההרגשות, המחשבות, ההבנות של כעס, של או שהקדוש ברוך הוא התייאש מאיתנו, או שהקדוש ברוך הוא שונא אותנו, או שהקדוש ברוך הוא כבר כל כך כועס עלינו, כבר לא יודע, יש לו שם עולמות של מחשבה שלמים, והכל זה הוא מכניס לנו בתוך המחשבה. שברגע שאדם אומר, אני מקבל את הדין של הקדוש ברוך הוא באהבה, כי אני יודע שהוא עושה את הכל לטובתי, מה בעצם, איפה בעצם המחשבה והכוונה הזאת, איפה היא פוגעת? בשורש של כל הפעולה של היצר הרע. זה השורש של כל הפעולה של היצר הרע, זה לסכסך בינינו והקדוש ברוך הוא. ואדם בא ואומר לקדוש ברוך הוא, אני יודע שכל מה שאתה עושה לי זה רק בשבילי, בגלל שאתה אוהב אותי, ואתה רוצה לעזור לי להגיע לנצחיות, ואתה תעזור לי בוודאי להגיע לנצחיות. פה בעצם האדם פה נוגע בנקודה הפנימית ביותר של היצר הרע, בכל הכוונה הפנימית שלו. אז כתוב, אז הם אומרים, זה דבר נפלא. על זה הוא נחרד. הוא נחרד שיהודי מקבל באהבה את הדין של הקדוש ברוך הוא. זה עושה לו את החרדות הכי גדולות. אבל לא צריך להתחשב בו בנקודה הזאת. לא אכפת לנו שיהיה בחרדות, לא זה. העיקר שנוכל לקבל את הנקודה הזאת. אבל באמת, הדבר הזה, זה לפי כמה מגדולי הצדיקים המפרשים, אומרים שזו הכוונה הראשונה והיסודית ביותר בכוונות השופר. זה לכוון את הנקודה הזאת. בורא עולם, אני רוצה שתגזור עליי גזרות רק לטובה, ומה שתגזור עליי אני אקבל באהבה. אני מגלה את דעתי, שאני אקבל את זה באהבה. הנקודה הזאת, למעשה,
גם יורדת למציאות של התמודדות יומיומית. יומיומית היא יורדת. כי ברוך השם שמדברים על זה ומבררים את זה, אבל במלחמה, במשך היום-יום, הרבה פעמים זה נראה כל כך הפוך שזה לא לטובה. והיצר אז עם התורות שלו וההסברים שלו והשכנועים שלו. פה צריך, אם זה בהתבודדות, אם בתפילה, אם בשיחות חברים, כל פעם לברר עוד נקודה שזה לטובה. וכל פעם להזכיר אחד לשני. להזכיר, למה? כי הרב אברהם מקליקס היה תלמיד חבר של פרי הארץ, אז הוא כתב באחד המכתבים, הוא אומר, זה יסוד מאוד גדול, פעם הזכרנו את זה, הוא אומר שיש חברים ביחד שמתחזקים, הקדוש ברוך הוא אף פעם לא מוריד את כולם ביחד. אלא חלק הוא מוריד, הוא אומר, אלה שהיום לא בירידה, אז הם יעזרו לאלה שבירידה לעלות. הוא אומר, ומחר זה יתחלף. מחר זה יתחלף. ועיקר הירידה זה שאדם נכנס לצמצום וקטנות, הוא מתחיל להרגיש או שהוא עבוד, או שהקדוש ברוך הוא שונא אותו, וכן הלאה. ואז מי שלא נמצא בקטנות הזאת מזכיר לו, לא, אתה לא זוכר, אתמול אתה אתמול חיזקת אותי. איש לרעהו יאמר חזק בנקודה הזאת, להזכיר כל פעם אחד לשני כמה שהשם טוב איתנו. ולפי מה שהשם ישמואל, הרב דסה אומרים, זה ממש יסוד של הכל. הנקודה הזאת, כל הבניין הרוחני, הנפשי, העבודה של האדם עומד על הנקודה הזאת. כי אם אדם יודע שבורא עולם אוהב אותו, בסדר, צריך לתקן, צריך לעבוד אותו. לא אמרנו שהוא אדם פטור מעבודה. אבל אם אדם יודע שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו ופועל הכל לטובתו, כמה כוחות נפש וכמה כוחות בלב האדם מקבל את הנקודה הזאת, שכמעט הכל עומד על הנקודה הזאת, על הבחינה הזאת. אז זה נקודה מאוד חשובה, ולצערנו רואים שהיצר הרע עובד פה עבודות אינסופיות לסכסך בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. אני אזכיר סיפור שסיפרתי זה לפני כמה שנים, אני אזכיר את זה בקצרה. ידיד טוב שלי, שהוא מאוד איזה, הוא כזה תוסס מאוד, גבורות מאוד, היה תקופה שהוא היה בארצות הברית, ושם הוא לא היה בתקופה שהוא היה בארצות הברית, הוא לא היה מצדיקי הדור. זה היה תינוק שנשבע, לא משנה, אבל לא היה מצדיקי הדור. גידור היה לו שם חברים. חזר לארץ, התחתן, הקים בית, חזר בתשובה שלמה, ברוך השם. יום אחד הוא בא אליי, זה היה לפני כמה שנים, הוא אמר לי, חבר שלי מארצות הברית, שהייתי איתו בתקופה של לא של הצדקות הכי גדולה שלי, בא לבקר אותי. הוא אומר לי, עכשיו תראה, אני יודע מה המציאות שלו. אין לי מה לדבר איתו שום דבר ברוחניות. ויש לו, לחבר הזה, התנגדות גדולה מאוד לכל דבר שקשור לתורה. ואחר כך יתברר גם למה. זה ממש משהו מהמשפחה. התנגדות לכל דבר של תורה, של אמונה, של מצווה. אז אמר לי, תשמע, מה אני אדבר איתו? עכשיו, החבר שלי, הוא לא אחד שיש לו הרבה סבלנות. זה תוך 10 דקות, רבע שעה, הוא פשוט מגרש אותו. הוא לא נעים לי לגרש אותו, לא זה. אז עכשיו, את אותו יהודי, אחר כך אני פגשתי אותו. אז אמרתי לו, תשמע, אני אגיד לך את האמת, אני לא יודע מה שדבר איתו. אבל לפני שהוא יגיע לך, תגיד תיקון לכללי, פעם, תעשה התבודדות, תגיד בורא עולם. בורא עולם, תן לי את הדיבורים. תוריד לי דיבורים. למחרת, זה היה ביום חמישי בערב, הוא הגיע אליו, למחרת, ביום שישי בבוקר הוא פגש אותי, אומר, אני רוצה לספר לך מה היה. הוא אומר, אחרי רבע שעה הרגשתי שאני רוצה לתפוס אותו ופשוט לזרוק אותו. הוא אומר, סובבתי את הראש לקיר, אמרתי בלב, תפילה בלב, אמרתי, בורא עולם, אני לא רוצה להתנהג אליו ככה, זה לא יפה, זה לא דרך, זה לא... תן לי, פשוט תעביר לי דיבורים. הוא אומר, אני מסתובב אל היהודי הזה, עכשיו, אני רק אגיד את הרקע שלו, הוא מנהל מועדון, אחד המועדונים הכי גדולים במיאמי, במיאמי ביץ', מכאן, אידך זיל גמור איפה הבן אדם הזה נמצא. עכשיו, החבר שלי סיפר לי, אני מסתובב אליו, ואני אומר לו, אתה יודע שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך? אומר, קודם כל הוא היה באלף גמור, החבר שלו היה באלף גמור, איך זה נכנס לפה? אבל מה היה התגובה? אני והידיד שלי, אחר כך למדנו את השיחה הזאת. אמרנו, יש פה יסודות גדולים שצריכים ללמוד אותה. מה הייתה התגובה הראשונה? עכשיו, אני אסביר. בן אדם שהוא בן 40, אז זה היה, הוא כל החיים שלו חיים גויות, ואיך הם הגדירו? את מיאמי ביץ'.
הגן עדן של הגיהנום. שם כל הדמיונות של העולם הזה, בכל האופנים, הוא לא יודע עברית, אין לו שום קשר לתורה, שום קשר. אחר כך הסתבר לנו שסבא וסבתא שלו, הם היו בשואה וקיבלו שנאה גדולה מאוד לכל דבר. הבן אדם שבחיים שלו לא שמע כלום, לא שמע כלום. אבל הוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך. מה הייתה התגובה הראשונה שלו? מה היינו מצפים? אם אנחנו מסתכלים על זה בהגיונית, מה היה אומר לו? תגיד, מה אתה מדבר שטויות? אין כזה דבר, אני לא מאמין בכלל. מה הוא אמר לו? זה לא יכול להיות שהוא אוהב אותי. רק לקח את המשפט הזה, תשימו לב כמה עומק יש פה. הוא לא הכחיש את מצ... קודם כל הוא לא אמר אין בורא לעולם. מה הוא אמר? לא יכול להיות שהוא אוהב אותי. אז קודם כל אתה מאמין בבורא. אז קודם כל אתה יודע שיש, אתה מאמין שיש, אתה מאמין בקדוש ברוך הוא. רק מה אתה לא מאמין? שלא יכול להיות שהוא אוהב אותך. והוא אמר, הוא אומר, אתה יודע איך אני חי, איך יכול להיות שאתה ממש לי שהוא אוהב אותי? אז עכשיו גם שימו לב, הוא גם יודע מה טוב ומה רע. הוא יודע להבחין מה הקדוש ברוך הוא רוצה ומה הקדוש ברוך הוא לא רוצה. זה בכלל, אם אנחנו מתבוננים, זה סיפור בכלל סיפור אחר של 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 אותו יהודי, וזה כולם ככה. זה צריך לדעת, זה כולם ככה, זה לא יוצא דופן בזה. שעתיים וחצי הם ישבו ודיברו. ואז הוא אמר לו, אותו יהודי, הוא לא טיפש, הוא אמר לו, תשמע, לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי. מה הוא אמר לו? הידיד שלי אמר לו, תשמע, אני יודע תורה יותר טוב ממך. בתורה אל תתווכח איתי. אני יודע תורה יותר טוב ממך, ואני אומר לך שהוא אוהב אותך. אז הוא אמר, טוב, אז תסביר לי למה. מה, לאן הוא הגיע? שלמה המלך, הבירור של ניצוצות, בעמקי הקליפות. שעתיים וחצי ישבו ודיברו, והוא מסביר לו תורה, תורה עתיקה סתימה, על בירורים של נשמות ישראל בין הקליפות, והוא אומר לו, רק נשמות מיוחדות, הקדוש ברוך הוא שולח אותו, והוא אומר לו, ואני אומר לך, ואתה מהנשמות האלה. עכשיו, זה היה ביום חמישי בערב, גם הידיד שלי אמר לי, אני שמתי לב, יש לו הבחנה, אינטליגנציה רגשית, הוא אומר, אני שם לב, איך כל רבע שעה בתוך השיחה, הוא מסובב את השיחה, שאני אגיד לו עוד פעם שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו. הוא אומר, הנשמה היהודית משתוקקת לשמוע שהקדוש ברוך הוא אוהב אותה, שיש לו, הוא רוצה לחזור לקשר טוב. אחרי שעתיים וחצי, הוא הלך, הוא היה לו כרטיס טיסה בחזרה לארצות הברית ביום שני. זאת אומרת, שלושה ימים. הוא דחה את זה בשלושה שבועות, הוא בא אליו עוד ארבע פעמים. סך הכל, חמש פעמים הוא היה אצלו. והוא בא אליו כל פעם שהוא יסביר לו את כל מה שהוא אמר לו בשיחה הראשונה, תסביר לי מה שלמה המלך ברר, מה הקשר שלי עם זה, וכל שיחה שעתיים שלוש. פגישה קצרה. אחרי שלושה שבועות הוא נסע. עכשיו, זה יהודי שאני מכיר אותו, ואני מכיר את הסיפור מקרוב. הוא נסע, אחרי שלושה שבועות הוא נסע לארצות הברית. אז הידיד שלי אמר לי, מה יהיה עם הנשמה הזאת? הוא חוזר להיות זה. הוא לא בעל הבית, הוא מנהל מועדון, הוא אומר, אחד המועדונים הכי נוראים בזה, במיאמי ביץ'. אמרתי לו, תשמע, מה אדם יהודי יכול לעשות? מה אתה יכולת לעשות? זרעת הזרעים. שחקלאי זורע זרעים בקרקע, הוא מצמיח אותם. מה התפקיד שלו? תזרע את הזרעים בקרקע. מי מצמיח את הזרעים? בורא עולם מצמיח אותם, לא החקלאי מצמיח את הזרעים. אמרתי לו, אתה זרע את הזרעים. שאתי, זה סיפור שאני מכיר אותו מקרוב. עברו בערך 10 חודשים, היהודי הזה נחת בבית של הידיד שלי, בהפתעה, הוא לא אמר לו, הוא בא, דבר לו בדלת. עלה לארץ וחזר בתשובה, ועכשיו הוא גר בירושלים. זה, עכשיו, בוודאי שיש פה סייעתא דשמיא מאוד מאוד לא טבעית, אבל אם אנחנו מסתכלים על מה שאנחנו כן יכולים לראות, מה בעצם הידיד שלי זכה לעשות עם אותו יהודי. פשוט הסכסוך שהיה בינו, בנשמה שלו עם הקדוש ברוך הוא, פשוט הוא הבהיר לו, לא הסתכלת על זה נכון, בוא נעשה שלום. שיחות שלום, עשה לו שיחות שלום. הבהיר לו שבכלל הקדוש ברוך הוא לא שונא אותו, ולא דוחה אותו, ולא רוצה לזרוק אותו, ויש לך שם, בוא, יראה לו דרך שהוא יכול לחזור אל הקדוש ברוך הוא. ומיד זה, הוא חזר. עכשיו, באמת הסיפורים האלה זה... זה אין סוף סיפורים יש כאלה. אז כל זה נתן, אמרנו את זה כדוגמה, מה היצר הרע רוצה לשכנע את האדם היהודי? לסכסך בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, להכניס בתוך לב האדם הרגשה, בורא עולם שונא אותך, זה לא סובל אותך, ועד רבה, הרבה פעמים הוא כבר בא ואומר,
תסתכל על עצמך, אתה לא היית כועס, לא סובל מישהו כמוך, ואדם מסכים איתו בדרך כלל, נקודה הזאת. הקבלת הדין באהבה, בעצם, זה בירור יסודי ועמוק מאוד בדעת. בורא עולם, גם שהוא הולך איתי במידת הדין, גם שאני מרגיש את מה שאני מרגיש, למה הוא עושה את זה? בשביל טובתי הנצחית. אני לא מבין למה זה טובתי הנצחית, בסדר, אנחנו מבינים שלא כל דבר אנחנו יכולים להבין. למה כל מיני קשיים ומניעות, זה הטובה הנצחית שלנו. זה שתוק ככה לה במחשבה, אפילו משה רבנו אמר לו. זה התיקון של רבי עקיבא. שתוק ככה לה במחשבה, זה יותר גבוה אפילו ממשה רבנו. אז אנחנו מקבלים קצת מהענבה של משה רבנו, שגם אנחנו לא מבינים כל דבר. אבל מה שבטוח זה מה שאנחנו מתחברים, ודאי שכל הדין זה לאהבה. זה היסוד הראשון במחשבה בתקיעת השופר. שאנחנו מקבלים את כל הדין של הקדוש ברוך הוא באהבה. ודאי שאנחנו מבקשים שהכל יהיה ברחמים ויהיה בחסדים. אבל הקבלה של הדין באהבה זה היסוד הראשון. נקודה נוספת בעניין שהתחלנו מזה שראש השנה זה מלכויות. להמליך את הקדוש ברוך הוא עלינו. וצריך להוריד את זה לעבודה הפנימית של כל אחד. זה לא, באופן כללי אנחנו אומרים את זה בתפילות, מלוך על כל העולם כולו בכבודה, ונסע על כל הארץ בעיקרך, וידע כל פעול כי אתה פעלתו. זה חלק מהתפילות של ראש השנה. ודאי שזה כוונה כללית אמיתית וחשובה, אבל צריך להוריד את זה לתוך הפנימיות שלנו, מה זה להמליך את הקדוש ברוך הוא. אז אמרנו נקודה אחת, זה קבלת הדין באהבה. נקודה נוספת, זה הנשמה האלוקית של כל אחד מאיתנו, מחטא אדם הראשון, גורשה מגן עדן. העבודה שלנו בעולם הזה, זה לחזור. מה המניע בעצם, מה מונע מאיתנו את החזרה? מה מונע מאיתנו בעצם לחזור? למה אנחנו לא ראויים, עוד לא תיקנו את עצמנו, שנזכה כבר לחזור לגן עדן? אז זה כתוב הרבה בספרים. מי חטא אדם הראשון נכנס בנו יצר הרע, הוא התערבב בתוכנו, הרמח"ל כותב שהתערבבות פנימית מאוד, לכן זה כל כך קשה לברר, כי בנקודות הפנימיות אנחנו לא יודעים כבר מה היצר הטוב ומה היצר הרע, כמו שרבנו אומר בתורה א' בלכותי מוהר"ן, תוציא את דחייברת, זה יצר הרע שמאוד מבלבל אותנו. יש בתוכנו דברים התקשרות, בגלל חטא אדם הראשון יש לנו התקשרות מאוד מאוד חזקה עם היצר הרע ועם העולם הזה. משם זה התחיל. כל אחד עבר מה שעבר. אבל ההתחלה של הכל זה בעצם מחטא אדם הראשון. זה גרם לכמה דברים. החטא אדם הראשון זה גרם לכמה דברים בתוכנו, שהמציאויות האלה שנמצאים בתוכנו, הם מתנגדים לקבלת מלכות השם. הם נגד מלכות השם. יש כמה נקודות. קודם כל, בהלכותי הלכות, הלכות חדש, יורה דעה, בהלכה ד', אז רבי נתן כותב שם, על מה ישים אדם מגמתו בעולם הזה, ומה תהיה התבוננותו ומטרתו בעולם הזה. שאלה גדולה. בעבודה שלנו, בכל ההתחזקות שלנו, על מה אנחנו צריכים לשים את הדגש? רבי נתן שם כותב במשפט אחד, הוא אומר, שיראה האדם איך הוא יוצא מפחיתותו. זה כל העבודה שלנו. למה זה כל העבודה שלנו? קודם כל, מה זה פחיתותו? פחיתותו בפשטות זה היצרה שנכנס בתוכנו מחטא אדם הראשון. זה מידות לא טובות, זה תאוות של העולם הזה, זה כפירה, בלבולים, בלבולים באמונה, משיכה חזקה מאוד לתענוגים ולחיות של העולם הזה. זה בעצם העבודה שלנו, זה לתקן את זה. אז שמה, רבי נתן, אומר שם יסוד מאוד גדול. האדם, הנשמה האלוקית, כל האור האלוקי, כל הנועם האלוקי, הוא קיים בתוכנו. זה לא שזה צריך למשך אלינו מבחוץ. זה כבר קיים, זה העצמות של הנשמה שלנו, זה כבר חלק מאיתנו. למה אנחנו לא חיים את זה? למה אנחנו רואים את זה? בגלל המעטפת שיש על זה, שזה נקרא כוח הקליפה, זה המעטפת שיש על זה, אז אנחנו לא חיים באמת עם הנשמה שלנו, אנחנו חיים עם החלק, עם המעטפת החיצונית. אבל ברגע שאדם, וזה נקרא פחיתותו של האדם, עכשיו ברגע שאדם מתקן את זה, ממילא הנשמה האלוקית כבר מהירה באדם. זה לא שעכשיו צריך ליצור איזו מציאות חדשה שהנשמה האלוקית תאיר בנו. היא קיימת בתוכנו, היא נמצאת בתוכנו, והיא חלק מאיתנו.
היא כל הזמן נמצאת בתוכנו. אנחנו רק לא מרגישים אותה הרבה פעמים, לא חיים אותה הרבה פעמים, בגלל ההסתרות של המסכים והמלבושים, שכל זה זה נקרא כוח התומה, כוח הקליפה, שלא נותנים לנו חיבור עם המקום הזה. אבל הנשמה האלוקית, זה נשמה אלוקית, היא תמיד נמצאת בתוכנו. לכן, כל הכוחות האלה שנמשכים, נמצאים בתוכנו מחטא אדם הראשון, שבעיקר זה בא לידי ביטוי מידות לא טובות ותאוות ומשיכה מאוד גדולה לחיות העולם הזה, לקבל את החיות דרך העולם הזה, משיכה מאוד גדולה. זה מונע את האור של הנשמה האלוקית להאיר בתוכנו, להתעצם בתוכנו, ושנוכל לחיות אותה ולחוות אותה ולהרגיש אותה. הקליפות האלה הן מונעות מאיתנו לקבל את מלכות השם. פשוט, כשאין את היצר הרע הזה, והנשמה האלוקית מהירה באדם, עכשיו אדם יש לו זמן פנוי, נניח יש לו שעתיים פנויות, מה הוא יעשה? אם נשמה האלוקית מהירה בתוכו, מה הוא יעשה? תלוי, או שהוא ירוץ לשדה להתבודד, או שהוא ייקח תיקון הכללי, יגיד שבע פעמים תיקון הכללי, או שייקח גמרא, יתחיל ללמוד. מיד הוא חי את רצון השם. באמת הטבעיות הפשוטה שלנו זה לחיות את רצון השם. הפשטות שלנו זה ללמוד גמרא, ללמוד חומש, משנה, להתפלל, לקיים מצוות, לעשות חסדים, וכן, זה המצוות הפשוטה של האדם היהודי. הקליפה הזאת היא מבלבלת אותנו. לכן היא בעצם סותרת את מלכות השם. זה הכוח שבתוכנו כנגד מלכות השם. הכוונה שלנו, שאנחנו אומרים, מלוך על כל העולם כולו בכבודך, וידע כל פעול כי אתה פעלתו, זה שבאופן כללי אנחנו מכוונים בורא עולם, תתקן בתוכנו את הכוחות, את מה שמונע בעדנו לקבל את המלכות שלך בשלמות. כי התאוות, המידות מונעות את קבלת מלכות השם. אז אנחנו לכוון את זה בתפילות של ראש השנה, בוודאי לפני ואחרי, אבל בתקיעת השופר, שכל המסלול חיים שלנו יתנהל באופן כזה, באופן כזה, אנחנו לא יודעים איך לתקן את עצמנו. אדם, ברוך השם, שיש רצון, יש התחזקות, יש הערה, אדם הרי זה ודאי אני הולך בדרך הזאת. אבל תמיד צריך לזכור, אתה לא יודע מחר בבוקר מה יהיה. ברוך השם שיש לנו הערה כזאת, אבל צריך לדעת, אתה לא יודע, אף אחד מאיתנו לא יודע עדיין איזה יצרה יש לו לברר. זה לא דברים שאנחנו בכלל לא יודעים. מחר בבוקר אדם יכול לראות שפתאום הוא ממש יש לו ביקורת חזקה מאוד על האפיפיור, כי הוא לא יודע בכלל מה זה יסודות של עבודה זרה. מה זה הנצרות? מי זה האפיפיור הזה? איזה טיפש שמו שם בתור אפיפיור? אני אסע לזה, לוותיקן, אני אתחיל להראות להם שם, יגלה להם. עכשיו, יכול להיות לכל אדם, ויש את זה, לכל אדם יש כוחות מתנגדים לקדושה ולמלכות השם, שאנחנו לא יודעים בכלל. הרב אמר, הרב מלכה סיפר לי, אמר לי, שהרב אמר לו, שאדם מתקרב לצדיק אמיתי, מתחילים להראות לו מה יש בתוכו. ואז הרב אמר לו, ומה שהצדיק מראה לו, זה רק הקצה של קרחון. לכל אדם יש קרחון עמוק עמוק מאוד בתוכו, אבל בורא העולם עוזר לנו לתקן את זה. זה לא איזה בכוח הצדיק, עוזרים לנו לתקן את זה. עכשיו, הכוונה שלקבל את מלכות השם, שזה כל העניין של ראש השנה, זה שאנחנו מבקשים, מכוונים בורא עולם, תוליך אותי בדרך של הכי רחמים, הכי חסדים, שאני אתקן את כל מה שיש בתוכי שסותר את מלכות השם. אתה תסובב איתי סיבובים, תסובב איתי סיבובים, שאני אזכה לתקן את הנקודה הזו, את הזאת בתוכי. עכשיו פה בעניין של התיקון הפנימי, יש, קצת הזכרנו את זה, אבל שייך מאוד לחדד את זה. יש ככה חלוקה, שתי עבודות. יש עבודה של אלול ויש עבודה של ראש השנה. שפת אמת כותב שזה נרמז בתקיעות שופר שברים תרועה. שברים, מה זה הלשון שברים? שבור, מהלשון שהתקיעה, הקול של השופר נשבר. מה זה הלשון תרועה? רש"י כותב, תרועם כשבט ברזל, אז הוא אומר, רש"י מפרש את זה, לא, סליחה, לא על הפסוק הזה, כי אל תרועות, איך הלשון? יש פסוק בתהילים, כי אל תרועות בו. אני לא זוכר בדיוק את הלשון, תרועת מלך בו, נכון, בדיוק, תרועת מלך בו. רש"י כותב שם, מה זה תרועת מלך בו? הוא אומר, תרועת מלך, תרועה, מילה תרועה, מלשון רעות, חברות. חברות המלך בו.
בכל נשמה יהודית יש חברות עם הקדוש ברוך הוא. אנחנו גם פסוק, אחי ורעי. הקדוש ברוך הוא קורא לנו אחי ורעי. יש יסוד של אחי ורעי. אז אומר, אספת שברים זה העבודה של השברים. יש עבודה של יקד שברים, ויש עבודה של תרועה. הוא מסביר, זה שתי בחינות. העבודה של שברים זה לראות איך אנחנו, העבודה של להרחיק את הקליפה ואת התאומה מתוכנו. העבודה של תרועת מלך זה לראות את הקרבה שיש לנו עם הקדוש ברוך הוא, זה להרגיש את האור ואת הנועם האלוקי שיש בתוכנו. וכל החיים שלנו זה בעצם הולך כל פעם על שני המסלולים האלה. פעם אנחנו מרגישים את השברים, את כל השבירות שאנחנו עוברים, ופעם אנחנו מרגישים את החברות, את הרעות, את הקרבה של האור האלוקי. לפי עבודת השברים, ככה יש עבודה של תרועה. יש עבודה של רעות. אבל ככל שאדם זוכה יותר לעשות עבודה של שברים, והכוונה של שברים שובר את ליבו, לב שבור, וזה הכוונה של שברים, ככל שאדם זוכה יותר לשבור את ליבו, כך הוא זוכה להגיע לתרועת מלך בו. הוא מרגיש, להרגיש את הרעות, את החברות, את הנועם האלוקי שנמצא בתוכו. זאת אומרת, זה תלוי זה בזה. השפת אמת אומר, לכן תמיד שברים זה יהיה לפני תרועה. כי אי אפשר להרגיש את הרעות, זה בעצם האור האלוקי, הנועם האלוקי בתוכנו, בלי העבודה של השברים. העבודה של השברים היא עבודת ההכנה והמקדימה לתרועת מלך בו. מה, פה קצת צריך לגמול, מה זה העבודה של השברים? העבודה של השברים זה בעצם העבודה של חודש אלול. זה העבודה של אלול. כתוב שזה חודש הרחמים, חודש הסליחות, הרבה הרבה מאוד. כל שנה, אני זוכר את זה כל שנה, שכל שנה הרבה מתעוררים בשאלה שלא מבינים איך אומרים על אלול חודש הרחמים והסליחות. נראה לי שזה הרבה פעמים מרגישים, זה החודש, לקחו לי את כל המוחית, השבוע כמה אמרו לי זה, אני בחושך הכי גדול, בשבירות הכי גדולות, מה הרחמים והחסדים? פה יש יסוד מאוד גדול, שצריך קצת לחדד אותו ולהתבונן בו. איך אנחנו יכולים לתקן את עומק הפנימיות, הרע שאחוז בעומק פנימיות הנפש שלנו? מה אדם יכול לעשות? זה נמצא, והרמח"ל אומר, התערבבות כל כך פנימית. מה אנחנו יכולים? ודאי שמעשים טובים, לימוד תורה, מצוות, ודאי שזה עוזר. אבל אם אדם יזהה בתוכו, יראה שלימוד התורה שלו והמצוות שלו, ודאי זה חשוב מאוד, גדול מאוד, לא יכול להגיע לנקודות כל כך עמוקות בנפש של אחיזת היצר הרע. זה לא מגיע, זה לא פועל שם. זה ממתן, זה מרכך, אין ספק. קודם כל, זה, כפשוטו זה מצווה שאנחנו חייבים לעשות את זה, ודאי. אנחנו מדברים בנקודת התיקון הפנימי, זה לא מספיק לתקן את זה. זה לא יכול לתקן באדם את עומק הפנימיות. ודאי שאני אומר, מעורר הרבה סייעתא דשמיא. מה העבודה של, עומק העבודה של שברים לתקן את הרע שבתוכנו? לתקן את שורשי היצר הרע שיש בתוכנו? איך אנחנו יכולים לתקן את זה? אז הזכרתי את זה קצת, ובשם האדמו"ר מפורסו, וגם בשיחות של ברסלב, התיקון של עומק הרע זה על ידי שאדם מזהה בתוכו את עומק הרע. כשאדם מזהה בתוכו את עומק הרע, והוא רואה, מצחיל להבחין איזה יצרה יש לי, וכמה יש, מצד היצרה, כמה אני יכול למרות בשם, וכמה אני יכול לעשות נגד רצון השם, ככל שאדם מזהה את זה, ובא ומבקש סייעתא דשמיא, מחאה, רצון, תפילה, על הנקודה הזאת, ופה זה נקרא תפילת אמת, וזה נקרא ממעמקים קראתיך השם. למה? כי בוודאי שאדם בא ואומר לקדוש ברוך הוא, חטאתי, עוויתי, פשעתי, והוא לא רואה כרגע בדיוק איפה הוא חטא, הוא לא מאיר לו עכשיו כרגע. אבל מה? אז למה אתה אומר? למה אומר חטאתי, עוויתי? כתוב את זה בסידורים, מה זאת אומרת? מה, אני מתפלל לפי הסידור, אני לא המצאתי את הסידור. אמרו לי להתפלל לפי הסידור, אני אומר, חטאתי, עוויתי, פשעתי. עכשיו, זה שאדם מקיים את זה, ודאי שזה טוב, אבל זה לא עומק התשובה. עומק התשובה זה שאדם מזהה בתוכו. יש בי, מבחינת כעס, אני אדם לא קשור עם עבריינים, אבל בתוכניות שלי, ברצאות שלי, אני הייתי עכשיו חצי מאוכלוסיית כדור הארץ, עכשיו הייתי משמיד. אני לא חושב בכלל שיש להם איזה סיבה להתקיים. סתם מפריעים, סתם לוקחים את האוויר, לוקחים את החמצד שיש באוויר. וזה מצד כעס, הקפדות, קינה, מצד המידות או הרצון, כבוד, שליטה, גאווה. שאדם יזהה בתוכו עד איכן עומק הדברים, עד איכן זה מגיע.
ואדם יראה, עד שאדם ירגיש שאם יש אולימפיאדה, זאת אומרת, תחרות עולמית, מי הכי גרוע בעולם, הוא רוצה להיות השליח של ישראל לתחרות הזאת. אני שם יכול לקחת כמה מדליות זהב בנקודה הזאת. הכוונה, שאדם יזהה, לי יש את הרע הזה, ויבחין בזה, פתאום ירגיש התעוררות הרע, ואז שאדם בא ומתפלל מהמקום הזה, זה נקרא עומק התשובה, זה נקרא ממעמקים קראתיך השם, מעומק דליבה אני קורא לך השם, אני לא בא עכשיו קורא טקסט בגלל שכתוב בסידוך, אתה תהיה ותפשוט, אני קורא לך ואני אבקש ממך, אם אתה לא תעזור לי, אני יכול להיות, להקים ראש ארגון מחבלים, נועפים, בעלי תאוות ממון, כי גויים אין להם שכל הרבה, הם לא, אין להם גדלות מוחין בליצור שיטות איך לפתח את ה... את הטוב ודאי, גם לא את הרע, גם לא את הרע. הם תמימים, הם לא מבינים. זה המוח יהודי, חייב בכל דבר להיות מוח יהודי בדבר הזה. ככל שאדם מזהה את זה בתוכו, זה נקרא, זה הבחינה של חטאתי לנגדי תמיד. דוד המלך כל ימי חייו הלך עם הנקודה. פעם אמר לנו אדמו"ר, איפה שכתוב תמיד, לא היה זמן שדוד המלך לא עזב את הנקודה הזאת. שלוש תמידים יש בתהילים. חטאתי לנגדי תמיד, מכאובי לנגדי תמיד, ואז הוא אמר, ושיביתי השם לנגדי תמיד, הוא אמר, איך דוד המלך הגיע לשיביתי השם לנגדי תמיד? בגלל האמת הזאת. האמת הזאת, שהוא היה כל כך אמיתי, עם כל מה שקורה בתוכו, וכל פעם שהיה רק מפספס בזה, שוכח, ככה נרדם קצת, מיד היו זורקים אותו לשול תחתיות, תזכר איפה אתה זה, תזכר איפה אתה נמצא. ובזכות זה הוא רגע רביעי של המרכבה. המלכות, הוא תיקן את מידת המלכות, ספירת המלכות, זה נקרא רגל רביעית של המרכבה, הוא תיקן את זה בשלמות הכי גדולה שיכולה להיות, בזכות הנקודה הזאת. הוא היה אמיתי עם עצמו, לכל, 70 שנה הוא חי, לכל אורך 70 שנה, הוא היה, בשיא האמת הוא הלך עם עצמו. רבנו הרי כותב בשער הגלגולים, מעט מאוד נשמות, ככה כתוב, כמעט מילה מילה, מעט מאוד נשמות זכו לתקן את עצמם בגלגול אחד. דוד המלך היה מהנשמות היחידות שבגלגול אחד זכה לתקן את עצמו לגמרי. אבל תראה איזה סיפורים יש על דוד המלך. הכוונה, תראה איזה מלחמות היו לו. הוא לא חי עכשיו באיזה חדר סגור עם איזה שם השם נגד עיניו, רק תורה ותפילה. זרקו אותו, אין סוף זריקות זרקו את דוד המלך. הנקודה הייתה, הנקודה של דוד המלך הייתה, זה היה האמת הזאת שהייתה לו, שכל פעם הוא הבין, המאורעות, הניסיונות, מה שהקדוש ברוך הוא מעביר אותי בחיים שלי, זה לעזור לי לראות עוד יותר אמת בתוכי. וזה חטאתי לנגדי תמיד, זו הייתה העבודה שלו. ואז האדמו"ר אמר פעם, בסדר, אדם יכול להגיע למקום הזה ולהגיד איתם, זה החטאים שלי, אז בוא נזרום איתם כבר. אז הוא אומר לו, מיד דוד המלך קיים בזה מכאובי לנגדי תמיד. יש לי כאב מהחטאים האלה, אני לא שמח בזה שיש לי את זה. וזה הוא אמר, ואז הוא הגיע לשיביתי השם לנגדי תמיד. וזה שברים תרועה. שברים זה העבודה של שבירת הלב, לב שבור של האדם, והתרועה זה הקדוש ברוך הוא, תרועה מלשון ראות, רש"י כותב את זה, תרועת מלך בו, לשון ראות. אז איפה מתגלה הראות של הראות, החביבות, הידידות, הלשון של האור החיים הקדוש, שפעם מצאו מכתב שלו, איזה פתק יותר נכון, שהוא רצה לשים בכותל, אז זה מודפס בכמה ספרים, זה משהו נפלא מאוד, הוא אומר, הוא פונה לשכינה, חשקות, נעימות, אהבה, ראות, ידידות, כמה לשונות כאלה מאוד מיוחדים, אור הקדוש הלב, שיש בינו לבין השכינה, שזה האור האלוקי שמתגלה בתוכנו. וזה התרועה, זה התרועה של השופר, זה הבחינה הזאת. וגם בחודש אלול, וגם בעשרת ימי תשובה, ואחר כך שזה כל החיים, לא לזכור, לא לפחד מגילוי האמת שבתוכנו. שאדם לא יפחד מזה. יראו לי שאני פושע, עבריין, כולי כואב כבוד. רק מה, לקבל את זה תמיד, זה הדרך שלי. גם אם יראו לי שאני הכי גרוע בעולם, מישהו אמר לי זה לפני כמה ימים, שפותחים לאדם את זה, הוא יכול לראות שאין לו סיכוי. זאת אומרת, היצר הרע יכול להגיד לו באותו רגע, בתוך המציאות הזאת, שיראה מי הוא, היצר הבא ואומר לו, תשמע, אין לך סיכוי. לדעת, שקרן ורמאי.
ככל שאדם יותר רואה את גודל פחיתותו, רואה את גודל פחיתותו, ומשם הוא תמיד בא אל הקדוש ברוך הוא. הוא לא בורח מהקדוש ברוך הוא, הפוך. הוא בא לקדוש ברוך הוא. בורא עולם, תציל אותי, תעזור לי, אני לא רוצה את המציאות הזאת. תעזור לי לתקן. זה התיקון של עומק התשובה. זה נקרא התשובה הפנימית והעמוקה. לזהות את זה, לא לפחד. אני לא אומר את זה סתם, אני אומר את זה בכוונה, שיש שלבים שהיצרה מראה לאדם במפורש, אין לך סיכוי, אין לך תקווה. לא לפחד, אין כזה דבר. הקדוש ברוך הוא לא שלח אותנו לעולם הזה שלא יהיה לנו תקווה. וזה. תמיד זה מתאפר לטובה. אבל באמת לאמיתה, כשאדם רואה את עומקי הרע שיש בתוכו, ושם הוא עושה תשובה מתוך שהוא רואה את זה, זה מוליד את הרעות ואת החביבות הכי גדולה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. זה בעצם זה החיבור הכי גדול שיש בין האדם לקדוש ברוך הוא. וזה זה יסוד נפלא, שזה הכוונה בשברים תרועה, בפרינה של שברים תרועה. בשבוע שעבר, אני רק אגיד, היום אנחנו צריכים קצת לקצר, יש משימה מאוד מאוד חשובה, אז אני צריך ב-11:30 לזוז. אבל בכל אופן, שבוע שעבר הזכרנו את הסיפור של שמובא בגמרא על רבי עקיבא. רוצה להוסיף בזה משהו שראיתי חידוש כל כך נפלא, גם קשור לעניין של הצדיק, אבל חידוש מאוד יפה. המעשה היה, יש שאלה בגמרא במסכת יבמות, סוגיה שלמה שנקראת צרת הבת. עכשיו, בהלכתית, זו שאלה בהלכות ייבום. אם צרת הבת מותרת לייבם אותה או אסורה לייבום? זה בפשטות השאלה שם. והגמרא אומרת שזה מחלוקת ידועה בין בית שמאי ובית הלל. בית שמאי מתירים את צרת הבת ובית הלל אוסרים. אחד המקומות ש... אוקיי, אני אסביר קצת. בקצרה, אם פעם שנייה שמדברים, אז אפשר גם קצת להסביר קצת את זה. הרי מצוות ייבום. עכשיו, מה עם מצוות ייבום? יש שני אחים, רובן ושימון. שימון נשוי לזה, נשוי לאישה. הוא נפטר ואין לו ילדים. יש מצווה, באמת זו מצווה מאוד גדולה, שהאח שלו, רובן, התחתן עם אשתו של שימון. אבל לפעמים, שימון, יכול להיות שהוא היה נשוי עם מישהי, עם אישה, שהיא בעצם אסורה על רובן. למשל, מותר לבן אדם להתחתן עם בת אחותו, בת אחיו. אפילו יהיה כתוב, היום פחות נוהגים בזה, אבל בעבר היו נוהגים בזה. היו נוהגים בזה, וכתוב בזוהר שאפילו יש מעלה גדולה מאוד. יש עניין גדול מאוד, יש מציאות שמסתדרת, שאדם מתחתן עם בת אחיו. עכשיו, לא יצויר ששימון התחתן עם הבת של ראובן. כן? וזה מותר, ואפילו לפי הזוהר אפילו יש בזה עניין. לא, שמעון מותר לו להתחתן עם הבת של ראובן. מותר לו, מהתורה מותר לו להתחתן עם הבת של ראובן. היא לא אסורה עליו. לא כמו אחותו, ביתו וכן הלאה. יש בזה מקום. הזוהר מסביר שיש בזה נקודה עמוקה מאוד שאדם מתחתן עם בת אחותו. אני אומר, אני יודע, בדורות האלה לא נוהגים בזה. בדבר הזה, אבל יש בזה נקודה עמוקה. אבל לכל פנים, אז שמעון התחתן עם הבת של ראובן. מובן. מת שמעון בלי זה, שמעון מת בלי ילדים. אנחנו יכולים לחשוב שרובן עכשיו הוא ייבם את הבת שלו? ברור שלא. אז בסדר, אז היא פתורה מייבום. אין מה לעשות, זה מציאות שהוא לא יכול לקיים פה, מצוות ייבום. לא צריך פה לא ייבום, לא חליצה, לא כלום. מהתורה היא פתורה ממצוות ייבום, כי זה הבת שלו. אבל יכול להיות ששמעון נשוי עם שתי נשים. אחת עם הבת של אחיו, הבת של רובן, ויכול להיות שקוראים לה לאה, והוא התחתן עם עוד אישה זרה. זרה כוונה לא מהמשפחה, רחל. לפי התורה, בן אדם יכול להתחתן עם שתי נשים, אין שום בעיה, נכון? שתי נשים שנשואות לאיש אחד, איך הן נקראות היחס ביניהם? צרות. הן נקרא זה צרות. הקשר בין שתי נשים שנשואות לאיש אחד, בגמרא, רואים את זה במקומות, זה הנושא, זה נקרא צרה. פה הייתה שאלה, שמעון נשוי ללאה, שהיא הבת של ראובן, ולרחל שהיא אישה זרה. שמעון מת, שמעון נפטר. עכשיו הגמרא דנה בשאלה. ראובן ודאי לא יכול להתחתן עם רחל שהיא הבת שלו, זה ודאי שלו. האם לאה, הוא יכול עכשיו לייבם את לאה, שהיא לא הבת שלו, אישה זרה? או בגלל שהיא הייתה נשויה, היא נקראת שרת ביתו,
בגלל שהיא הייתה צרת ביתו, האם זה שהיא צרת ביתו, האם היא נאסרת על ראובן או לא נאסרת על ראובן? זה השאלה ההלכתית, שאלה הלכתית. מאוד מעניין שזה ויכוחים אינסופיים. הגמרא אומרת, זה הגיע עד לנביאים, השאלה הזאת. מה שאני צרה שלה, למה היא אסור? אני לא, תראה, זה סוגיה שלמה במסכת יבמות, לקיצור, אני לא נכנס לזה. זה לימוד מפסוק מיוחד, לא ייקח איש, אחות אישה לצרור עליה בחייה. מהמילה לצרור לומדים שמה שאסורה צרת הבת. זה לימוד בתוך מסכת יבמות. אבל למעשה, מעניין שהיה פה מחלוקת גדולה מאוד. בית שמאי אמרו צרת הבת מותרת. זאת אומרת, ראובן, הוא צריך... צרת הבת זה האישה השנייה. האישה השנייה, בדיוק. האישה השנייה. אז האח, את הצרה, האישה השנייה של הבת שלו, זה נקרא צרת הבת, שהתחתן איתה. כן, לפי בית שמאי הם היו מייבמים את צרת הבת. בית הלל אמרו שהיא אסורה ואסורה בקרת. ביסור מאוד חמור. זאת אומרת, פה היה מחלוקת שבית שמאי אומרים מצווה, והם אומרים קראת על המצווה הזאת. הגמרא מדברת שם על הנקודה הזאת. אז היה ספק איך להסתכל על זה. אז הגמרא מספרת סיפור. הזכרנו את זה שבוע שעבר. הגמרא מספרת סיפור ששלושה מהחכמים, רבי יהושע, רבי אלעזר בן עזריה ורבי עקיבא, נכנסו לאחד מגדולי החכמים, כבר היה מאוד מבוגר, הגמרא מספרת, רבי דוסה בן הרקינס, בפשטות זה אבא של רבי חנינה, בפשטות. יש בזה קצת דעות, אבל פשוט זה אבא של רבי חנינה בן דוסה. אז הגמרא אומרת בלשון הזאת, יקיפו בהלכות. עכשיו, הם באו רק בשביל דבר אחד. הם שמעו שהוא אומר שצרת הבת מותרת. ואז הם רצו לברר את דעתו בזה. אז הם לא רצו לבוא ישירות להיכנס איתו לאימותים, אז יקיפו בהלכות, שאלו אותו כל מיני הלכות, עד שהגיעו לצרת הבת. זה הלשון שרבנו מביא בתורה הלמד, יקיפו בהלכות והגיעו לצרת הבת, זה מהמעשה הזה ביבמות. שאלו אותו, מה ההלכה צרת הבת מותרת או אסורה? אמרו להם, מחלוקת בית שמאי ובית הלל. אמרו לו, וכמו מי ההלכה? אז אמר להם, הלכה כמו בית הלל, אסורה, צרת הבת אסורה. ואז הם אמרו לו, ושמענו בשמחה שאתה אומר שצרת הבת מותרת, אז הוא שאל אותם, מה שמעתם? דוסה או בן ארקינס? השם שלו היה דוסה בן ארקינס. הם אמרו לו, באמת שמענו בן ארקינס. ואז הוא אמר להם, אח צעיר יש לי, שהוא בחור השטן, יונתן שמו, ויש לו, והוא אומר, בגלל שהוא היה מבית שמאי, הוא סובר שצרת הבת מותרת, והוא אמר להם, ואל תיפגשו איתו, אל תדברו איתו, יש לו 300 טענות ונימוקים להתיר את צרת הבת. אז והוא אמר להם, הוא אמר, ואף על פי שיש לו טענות מאוד חזקות, עם כל זה קיבלתי מדור לדור, שחגי, מלאכי וזכריה היו הנביאים האחרונים, ישבו על המדוכה הזאת, דנו בדין של צרת הבת ואמרו צרת הבת אסורה. אז צרת הבת אסורה. הוא אמר להם, אל תיפגשו איתו. יש שם, רבי עקיבא נפגש איתו. ורבי עקיבא ויונתן, בן ארקינס, נכנסו לשקלא וטריא. עכשיו מה כתוב שרבי, בפשטות, קצת בלשון, אפשר לפרש את זה ככה ולפרש את זה ככה. רבי עקיבא הקשה הרבה קושיות על יונתן, כולם הוא תירץ לו. כולם הוא תירץ לו בחריפות מאוד מאוד גדולה. ואז יונתן הבין שזה לא אדם פשוט אומר מולו, ואמר לו, אתה עקיבא, ששמחה הולך מסוף העולם ועד סופו, ועדיין לא הגעת להיות רועי בקר. אז רבי עקיבא מהענווה שלו אמר לו, גם לא הגעתי להיות רועי צאן. עכשיו, הזכרנו את זה שבוע שעבר. החתם סופר, כל המפרשים אומרים, שוודאי שהוא לומר, מה עכשיו אתה אמר לו, לא הגעת להיות רועי בקר? צד אחד שיבחת אותו כזה שבח, ששמחה הולך מסוף העולם ועד סופו, עכשיו אתה אומר זה, ולגן לא, מה זה החריפות הזאת? אז אמרנו, יש, המערשה מסביר, ועוד יש כמה פירושים על הגמרא הזאת. אמרנו שבוע שעבר בשם החתם סופר, אבל רק ראיתי שגם המגיד מקוזניץ כותב את אותו מהלך של החתם סופר, והוא אומר, מה הוא אמר לו? יונתן, מה אמר לרבי עקיבא? אמרנו, שמחה הולך מסוף העולם עד סופו. אבל
התפקיד שלך, אתה צריך לתקן את בחינת מדרגת משיח בן יוסף. וזה נקרא רועה בקר. כי יוסף זה שור, שור דקדושה, בחור שורו הדר לו. ומה התיקון שלך? שאתה צריך לגלות לנשמות ישראל כאלה דברי תורה, כאלה דברי תורה, שהם יעזרו לכל עם ישראל לתקן את הנפש הבהמית שלהם, שזה הבחינת רועה בקר. רועה בקר זה מדרגת משיח בן יוסף, שיגלה דברי תורה כאלה לעם ישראל, שיזכו לתקן את הנפש הבהמית. אז הוא אמר, זה מה שהוא אמר לו. אמר לו, אף על פי ששמך הולך מסוף העולם עד סופו, עם כל זה, להיות רועה בקר עדיין לא הגעת. אתה עוד לא יכול לתקן את כל נשמות ישראל והנפש הבהמית. זה מה שהחתם סופר והמגיד מקוזניץ אומרים. יש מפרש על עין יעקב, הפירוש שלו נקרא אהבת איתן, רבי אברהם ממינסק, בתקופת הגר"א היה מאוד גדול. והוא כותב על זה דבר פלאי. הוא אומר, כתוב שיונתן אמר לו, שמך הולך מסוף עולם עד סופו. הוא אומר, מסוף עולם עד סופו, הוא עושה את הגימטריה, עבדתי איתן, עושה את הגימטריה, יוצא בדיוק תף קוף סמך דלת. זה 564. הגימטריה, שמך הולך, מסוף עולם עד סופו, 564. אומר, עבדתי איתן, כמה פעמים מוזכר רבי עקיבא בכל השס? בדיוק 564 פעם. הוא אומר, זה מה שאמר לו, אף על פי שאתה מוזכר בשס 564 פעם, עם כל זה עדיין לא תיקנת. אתה עוד לא בחינת משיח בן יוסף. לא הצלחת לתקן נשמות ישראל. אז אומר, מוסיף אהבת איתן, ואומר, וכתוב בגמרא, גמרא אחרת, זה ביבמות, בגיטין, כתוב, הגמרא שם מונה את שבחם של התנאים. אחד מהם, ואומרים על רבי עקיבא, הגמרא בגיטין אומרת, רבי עקיבא אוצר בלום. מה זה אוצר בלום? אוצר בלום, ודאי שזה פשט, שזה כל התורה, הוא אוצר של כל התורה, רבי עקיבא. אז אומר אהבת איתן, זה חידוש מופלא, אומר, אוצר בלום גימטריה 375, שין עין, היי, שעה, שעה זה איזה. אומר, ב-375 מקומות בשס נפסקה הלכה כמו רבי עקיבא. זה מה שאמרו עליו אוצר בלום, מספר הפעמים שנפסקה הלכה כמותו. אז על היסוד הזה, זה אהבת איתן אומר. אמרנו, הוספנו משהו, אבל זה על דרך האפשר. הוספנו. וזה מאוד מעניין. המגיד מקוזניץ נוגע בנקודה הזאת, אבל אני רוצה להוסיף משהו על דבריו. כתוב שהוא אמר שרבי עקיבא, לא הגעת להיות משיח בן יוסף, אתה מוזכר 564 פעם בשס. וזה נקרא מסוף עולם עד סופו. אז זה מאוד מעניין שמשיח בן יוסף גימטריה זה 566. זאת אומרת, עוד פעמיים הוא היה צריך להיות מוזכר בשס, אז הוא היה נכלל ממש במדרגה שלו, ויכול לזה. זה באמת פלא שזה יצא הנקודה הזאת. אז המגיד מקוזניץ אומר שבפטירתו הוא השלים את החסרון הזה. זאת אומרת, על ידי שהמסירות נפש שלו, קשור למה שגם אמרנו קודם, קיבל את זה באהבה, אז הוא עלה בשלמות למדרגת משיח בן יוסף, ועכשיו הוא כן משיח בן יוסף. זאת אומרת, הוא מאיר את התורה לכל נשמות ישראל. אז למעשה, הפעמיים שהוא לא מוזכר, שחסר שהוא לא מוזכר בשעס, זה בעצם זה, הוא השלים את זה בפטירתו. מה שאנחנו לומדים מזה, שהצדיק זה, הוא על ידי התורה, העצות, הדת שהוא ממשיך בעם ישראל, על ידי זה בעצם נעשה התיקון של עם ישראל. כי כל הקושי הוא שאנחנו לא יודעים מה עלינו לעשות, איך עלינו להתבונן נכון על הדברים. אבל על ידי הצדיק האמת, אז נמשך דעת שאנחנו מקבלים כלים לדעת איך להתמודד עם זה. ועשה, שנדע שכל העניין של ההתקשרות שלנו עם רבנו, ראש השנה של רבנו, והרב, זה הכל התחברות עם הדעת הזאת שאנחנו בעצם הצון, אנחנו הבקר, אנחנו הנפש הבהמית שצריך לתקן אותנו. שאנחנו צריכים את התיקון שלנו, וההתחברות שלנו עם הצדיקים, הם יאירו בנו את הנקודה הזאת. יהיה רצון שהשנה הזאת יהיה... אז מה זה צון? אמרנו לא הגעתי... אז יש בזה, כן, אני יודע, יש בזה כמה פירושים. כמה פירושים מאוד יפים, מאוד מעניינים. לא, אין לי... לא, אני אמרתי שאני... הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.